יוחנן גימל. אחד הפרושים ממנהיגי היהודים, נקדימון שמו, בא אל ישוע בלילה ואמר אליו, רבי, אנחנו יודעים כי מעת אלוהים באת להיות מורה, שהרי אין איש יכול לעשות את האותות שאתה עושה, אלא אם כן אלוהים איתו. הישיב ישוע ואמר אליו, אמן, אמן, אני אומר לך. אם לא ייוולד אדם מלמעלה, לא יוכל לראות את מלכות האלוהים. שאל נקדמון, איך יכול אדם להיוולד בהיותו זקן? האם הוא יכול להיכנס שנית לרחם אמו ולהיוולד? הישיב ישוע, אמן, אמן, אני אומר לך. אם לא ייוולד איש מן המים והרוח, לא יוכל להיכנס למלכות האלוהים. הנולד מן הבשר, בשר הוא, והנולד מן הרוח, רוח הוא. אל תתמה על שאומר אני לך, כי עליכם להיוולד מלמעלה. הרוח נושבת היכן שהיא רוצה, ואת קולה אתה שומע, אך אינך יודע מאין היא באה ולאן היא הולכת. כך כל מי שנולד מן הרוח. הישיב נקדימון ואמר לו, כיצד ייתכנו הדברים האלה? ענה ישוע ואמר אליו, אתה מורה בישראל ואינך יודע את זאת? אמן, אמן, אני אומר לך. את אשר אנו יודעים, אנחנו מדברים. ואת אשר ראינו, על זה אנחנו מעידים. ואת עדותנו אינכם מקבלים. אם באומרי לכם דברים מענייני הארץ אינכם מאמינים, איך תאמינו אם אומר לכם דברים מענייני השמיים? איש לא עלה השמיימה מלבד זה שירד מן השמיים, בן האדם. וכמו שהקביא המשה את הנחש במדבר, כך צריך שיורם בן האדם, למען יהיו חיי עולם לכל המאמין בו. כי כה אהב אלוהים את העולם, עד כי נתן את בנו יחידו, למען לא יובד כל המאמין בו, אלא ינחל חיי עולם. הן האלוהים לא שלח את בנו אל העולם לשפוט את העולם, אלא כדי שיבשע העולם על ידיו. המאמין בו איננו נידון. מי שאיננו מאמין כבר נידון, מפני שלא האמין בשם בן האלוהים היחיד. וזהו הדין. האור בא אל העולם, ובני האדם אהבו את החושך יותר מן האור. כי רעים היו מעשיהם. כל עושה עוולה שונא את האור, ואינו בא אל האור פן יוכחו מעשיו. אולם עושה האמת בא אל האור למען יגלו מעשיו, כי נעשו באלוהים. אחרי הדברים האלה, בא ישוע עם תלמידיו לארץ יהודה, ושם שהה עמהם והטביל. גם יוחנן היה מטביל בעינון על יד שלם, שכן מים רבים היו שם, והאנשים באו ונטבלו. זאת עוד לפני שהושלח יוחנן לכלא. ויכוח החל בין תלמידי יוחנן לבין פרוש אחד בנוגע לתהורה. באו אל יוחנן ואמרו לו, רבי, האיש אשר היה איתך בעבר הירדן ואשר העדת עליו, הנה הוא מטביל, והכל באים אליו. הישיב יוחנן ואמר, אין איש יכול לקחת דבר, אלא אם כן ניתן לו מן השמיים. אתם עצמכם עדים לי שאמרתי, אינני המשיח, אלא שלוח אני לפניו. זה אשר לו הקלה, הוא החתן. אבל ידיד החתן העומד ושומע אותו, שמוח ישמח לכל החתן. זאת שמחתי וכעת היא שלמה, מן ההכרח שהוא ילך ויגדל ואני אקטן. הבא מלמעלה הוא מעל הכל. זה שמן הארץ, מן הארץ הוא, ומענייני הארץ ידבר. הבא מן השמיים הוא מעל הכל. את מה שראה ושמע הוא מעיד, ואין מקבלים את עדותו. המקבל את עדותו חתם שהאלוהים אמת, כי מי ששלחו האלוהים מדבר את דברי אלוהים, והרי
לא במידה הוא נותן את הרוח. האב אוהב את בנו, ואת הכל נתן בידו. המאמין בבן יש לו חיי עולם, אך המסרב להאמין בבן לא יראה חיים, אלא חרון אלוהים חל עליו.